ממש מרגש לראות את כולם. הערב הזה הוא ניזום כבר לפני כמה שנים. רצינו לעשות מין מסיבת סיום לפרידמן שפירא גולדשטיין, כי אין יותר פירמה כזאת השנה. כי דלויט בנויה מכמה פירמות, אחת מהן זה פרידמן שפירא גולדשטיין. דלויט נרכשה בידי האמריקאים, ואין יותר אף אחד חוץ מדלויט. אז צריך לעשות לוויה מסודרת, רעדה. אבל זה יותר נכון כמו בינינו לביניכם, משהו שלא קרה כבר הרבה מאוד זמן. אנחנו רצינו להיפגש במחמת הגעגוע ונוסטלגיה, וככה קראנו לזה, מפגש נוסטלגי. ניסינו לארגן את הערב הזה כבר כמה שנים. הבעיה המרכזית הייתה למצוא אתכם, כי למרות שלנה הייתה חלק מצוות ההיגוי, אז עדיין בדלויט כנראה לא שמרו תמיד את כל המסמכים שקשורים לפירמות הקודמות, ולקח זמן לאסוף אתכם. ורצינו לקיים את המפגש הזה בתחילת דצמבר, וההזמנות כבר היו מודפסות בספטמבר, והגיע השביעי באוקטובר הנורא הזה, וכמובן זה לא היה מתאים לחלוטין להיפגש בתחילת דצמבר. גם היום זה לא בדיוק זמן שבו אנשים שמחים. אני אקדים ואומר שמ-7 באוקטובר יש בי רגשנות יתר, ואם באמצע אני עוצר בשביל לנשום אוויר ולא להיכנס לרגשנות יתר, אז תוותרו לי ותקבלו את זה. כי זה המצב לדעתי הנפשי של כמעט של כולנו. עכשיו, הואיל ואנחנו נמצאים במדינה שחוותה וחובה אסון גדול, אני מציע, כמו בכל מקום שאני נפגש עם קבוצה שיותר במניין, שאנחנו נקום ונעמוד דקה לזכרם של כל אלה שנרצחו ונטבחו נהרגו. תודה רבה, אני לא יודע אם זה דקה או לא, אבל קשה מאוד לעבור מפאזה לפאזה, אבל הערב הזה זה לא מסיבה ולא חגיגה, זה מפגש נוסטלגי בין אנשים שאוהבים אחד את השני, וראיתי שכשנכנסתם ראיתי את מידת העושר במפגש הרוחבי הזה בין אנשים לבין עצמם. אני הכנתי מצגת מאוד קצרה שמזכירה לאנשים חלק מחיי הפירמה, כי הפירמה הזאת קמה בשנת 79 והיא התמזגה עם דלויט ב-97 או משהו כזה, אז לא כולם היו בפירמה לאורך כל חייה. אז שחר, זה הבן הבכור שלי, עזר לי, הסתובבנו בכל המקומות שהיינו במשרדים שלנו במהלך חיי הפירמה, וצילמנו דקה וחצי צילום וידאו של איפה שהיינו ולאן התקדמנו, ואנחנו נתעכב על זה ממש מאוד מאוד קצר. אחר כך, תוך כדי, אנחנו גם
נזכיר את אלה שהיו איתנו ולא נמצאים איתנו יותר, כי חלק בדרך נפטרו, אנחנו ניגע בזה גם כן. מי שלא זוכר את העבר, לא יהיה לו עתיד, ובתוך העבר יש גם כאלה שלא שרדו. ואני אתחיל ושחר יעזור לי, ברשותכם. עוד דבר אני אבוא ואומר, אני אעבור בין השולחנות ואשאל אתכם לגבי משפחותיכם, ואם כל אחד ישאל אותי מה עם המשפחה שלי, אז זה ייקח בערך יומיים עד שאני אעבור את כולם ואני אסביר. אז אני אנצל את ההזדמנות ואספר קצת על המשפחה ועל הילדים, ואחר כך נוכל להמשיך ולמנגל ולהתמנגל לרוחבנו. הנה יש עוד כמה שמגיעים, בואו נראה, הנה שלמה, נכון? אוקיי, הוא יגיע. אוקיי, שנת 1979, המשרד הראשון הוקם. מה לחצתי? לא יודע. זו הייתה דירת מגורים בת 3 חדרים ברחוב בוגרשוב בתל אביב, בוגרשוב 25. הנה, בוגרשוב 25. בפינה יש פה את פלאפל גבאי. פעם הייתה פה מסעדה, מסעדה תאילנדית, או אני לא יודע מה. שמולי קראוס ישב שם הרבה, היה שותה, מעשן, מבלבל את המוח, אבל בחור נחמד. במשרד עצמו, היה קומה שנייה בבניין הזה, כמה חדרים. ישבנו נעמי, רבי ואני, ונתן זווידיוק, המזכירה שלנו, שהוא עבר לאוסטרליה. עשינו פה הכל. צבענו את החדרים, את התריסים, רבי ישר לנו שירי מולדת, היה נחמד. בשנת 79 זה היה. אוקיי, זה היה ב-79. עכשיו אנחנו עוברים לשנת 82. אני רק אגיד, לא יודע אם שמתם לב, אמרתי שהמזכירה שלנו היה נתן זווידיוק. מה שמוכיח שמשחר ילדותנו כרואי חשבון וכמשרד, היינו הפוכים משוביניסטים. המזכירה היה נתן, גבר, שהוצאנו אותו מבית ספר לפקידות בתל אביב, ג'ינג'י לוהט. לימים, היא לא הגיעה הנה הערב, אבל מנהל פעם במקצוע שלנו, באוניברסיטה הייתה בת אחת ו30 בנים. ולמרות התמהיל הלא מאוזן הזה, היום זה הפוך. אז מנהל הביקורת הראשון במשרד, למגינת ליבם של חלק מהיושבים פה, שבחלקם הפכו לשותפים, הייתה שמחה חייט. נכון? אז לכל חיי אני למדתי והוכחתי, לא עושה את זה בכוונה, אני זורם עם זה, שתמהיל נשי בהיקף מעבר למחצית מהשחקנים מביא להצלחה. תזכרו את זה ותעשו את אותו דבר. גם בצבא ראינו השנה שאנשים הובילו. לפני שנה היה דיון אם הם יכולות לשבת בטנק. למדנו אחרת. אז ב-82, המשרד דרך אגב התפתח בצעדי ענק. אנחנו כל הזמן שאפנו להיות מובילים בתחום המקצועי וקיבלנו לקוחות בצורה מדהימה. ב-82, שאול פה, ב-82 היינו במל"ם כבר? כן. קיבלנו לקוחות חסרי תקדים, אז המל"ם היה מרכז המחשוב הממשלתי, הפך לחברה ממשלתית. היו קצת חסרי אונים ועזרנו להם לעבור לניהול חשבונות לא ממשלתי. יושב ראש המל"ם, דרך אגב, אז היה עליו השלום מומו הלוי, שהבן שלו הרצי, שהוא קרוב משפחה שלך, הוא הרמטכ"ל עכשיו. איש חמוד. שאול, אחר כך.
גיליתי, אני מגלה, תגלה עוד הרבה דברים היום. תגלה עוד הרבה דברים. לגלות גם מי הכיר לך את אורלי? אז ב-82 הגענו לרחוב הס 21. דרך אגב, כל המשרדים, הדירות, הפרמיסס שישבנו בהם, זה הכל היה עבודה של אדם אחד, זה נמי. נמי היה מאתר, נמי היה סוגר את העסקאות, נמי היה משפץ, היה מעצב, ואני זוכר שלימים נגיע למשרד האחרון שישבנו בו, אפילו זכה באיזה פרס עיצוב כזה או אחר, והופיע באיזה פרסומת של מישהו בעיתון, לא זוכר מה, אולי נמי ירצה להוסיף אחר כך. אז נמי הוא יושב כאן, הוא הגיע, הוא מקנה בי, אז הוא במלוא כובד משקלו, כל אחד מאיתנו הביא גם את הבטן מהבית, זה לא סתם, אנחנו לא השאלנו אותה, אבל בסדר. הבניין ברחוב הס 21, בניין מקסים לשימור מדהים. הגענו לרחוב הס 21, לכאן עברנו בשנת 1981, והיינו פה עד שנת 1987. היינו פה בקומה, לא קומת הקרקע, היה פה איזה משרד פרסום, קומה שנייה, דירות ענק. וקומה רביעית. המרפסת הזאת של קומה שנייה, הייתי עומד עליה כמו הרצל, אני זוכר מביט ברחוב. לפעמים גם הייתי נח, רוב הזמן עבדתי. ופה כבר במשרד הזה התפתחנו מאוד. לתוך המשרד הזה מיזגנו גם את משרד תמיר, ואז הקמנו למעשה את תמיר פרידמן, ליד פרידמן שפירא גולדשטיין, ומעללינו יפורטו בהמשך. המיקום הוא נהדר כי הוא ליד רחוב אלנבי, וליד רחוב פינסקר, וליד רחוב אידלסון שמביא אותנו לעיריית תל אביב כאן מאחוריי. מי שרצה לנוח ולעשות חיים גם כן יכול היה. אנחנו רוב הזמן עבדנו. תודה שחר. ב-87 עברנו למקום שרובכם כבר כן זוכרים, כי רוב האנשים כאן לא היו איתנו ב-79, וחלק נכבד גם לא היו ב-82. אתם חבר'ה צעירים. הגענו לחוב מזה 22, שתי קומות, חיברנו ביניהם עם גרם מדרגות. בואו תרביץ את הסרטון ואחר כך אולי יהיה זמן לדבר על נומי קצת בעסק הזה. אנחנו עכשיו במזה 22, לכאן עברנו בשנת 1987. זה בניין שבנוי משני אגפים, האגף הצפוני והאגף הדרומי. אנחנו כרגע מצלמים את האגף הדרומי, בו היה לנו שתי קומות מלאות, קומה שלישית וקומה רביעית, נדמה לי שגם הגג, והיה גם גרם מדרגות שמחבר בתוך המשרד את שתי הקומות. הבניין עכשיו נראה טיפה יותר משופץ, שקנינו אותו הוא היה סביר, לימים הוא נראה כבר פחות. אחר כך התקדמנו לדלויט וכבר הפכנו ליותר אמריקאים. נגיע אולי אחר כך לבניינים האלה של דלויט. טוב, אז אולי נראה לאנשים איפה זה דלויט, אם לא יודעים. עדיין באותו מקום. דלויט. אני כבר ויתרתי על לתאר את דלויט, אבל שחר עבר בעזריאלי וצילם, רק שנזכור שבשנת 2000 עברנו לשם, לפני זה היינו בבניין השחור, רחוב דניאל פריש. זה כבר לא משנה, זה כבר לא היה אותו דבר, אנשים אחרים, כן, עברנו ב-2000, אבא שלך עבר חודש לפנינו.
היינו ביחד. כן, במועד המיזוג, נעם להתקן, נגיד שהיינו 130 איש, אבל מעל 100 זה עדיין נכון. היינו פירמה גדולה יחסית, מספר 8 בגודל. ולא הייתה ברירה, אני אסביר אחר כך, היינו חייבים להתמזג. הצונאמי מבחינתנו היה הסכם השלום שנקרא הסכם אוסלו, שהביא את הביג 4, ביג 6, that time, לארץ, ואנחנו הבנו שאם אנחנו לא בתוך ה-6, אנחנו בחוץ, ואנחנו התחלנו את תהליך המיזוגים בענף ראיית החשבון, זה סיפור ארוך, בהזדמנות גם כן, התחלנו עם קסירי, ארתור אנדרסן, לא הלך, הבסיס אישי היה טוב, לא הלך, היינו המון שיחות מיזוג, אחרי 3-4 שנים הגענו לאדון ברייטמן, ומשם the rest is history, ועשינו את המיזוג. הפירמות מאז בארץ התמזגו, התפצלו, התפתחו, ואנחנו היום בענף שהוא שונה לחלוטין, ואני שמח בלי לפגוע באף אחד שאני לא בעסק הזה. הצמחנו, והם יושבים פה, רובם אנשים מובילים במשק. יכול להיות אדם שהוא מנכ"ל פה ושם, מנכ"לית פה ושם, זה הקים קרן, עומד בראשה, שותף. זאת סמנכ"לית כספים, זה סמנכ"ל כספים, כולכם פה יהלומים אחד-אחד. חלק גם יושבי ראש של חברות גדולות, גם אני עדיין יושב ראש באיזו קבוצה גדולה, חוץ מהעסקים הפרטיים שלי, אבל הדבר הכי חשוב זה הערכים. ככה, זה זז אוטומטי. כן, זה אני. לי זה היה הכי חשוב. לא עניין אותי בחיים הצד הכספי. מי שהכיר אותי בקרוב יודע את זה. גם היום לא, אני מנסה להגיע לערכים. גם בעסקים הפרטיים, ששם אנחנו עושים יפה ואקזיטים, ושחר תעצור. סליחה. זה פועל יוצא של פעולות, אבל לא המטרה. מי שמכיר אותי היום בעסקים הפרטיים שלי, יש לי שותפים שהם אחד אנשים שמובלים לידי ערכים, אחד מהם זה מוישה טרי, שהיה יושב ראש הרשות, ואחד היה הכלכלן הראשי של ההגבלים, דוקטור אסף אילת, ראש רשות החשמל, וגדי גורסקי שעבד איתנו בדלויט, ודני וקנין שהיה בקצור אנשים אחד עם אפשרות לאיזון הדדי, איזון חוזר מדהים, הרבה דיונים, הרבה ויכוחים, ללא מריבות, שנים. וזה נותן את אותותיו, ברוך השם. אז גם הצד הכלכלי-כספי הוא אכן, ברוך השם, מסודר מאוד. הערכים האלה הם אלה שהובילו את כל אלה שנמצאים פה למה שהם הגיעו, מתת שמיים, ערכים שלנו, כמובן מאמצים שלכם, והישגים שכשתיפגשו פה אחרי כמה מילים שלי כאן, אחד עם השני, דרך אגב, מי שירצה אחר כך להגיד כמה מילים גם כן, אבל לא יותר מדי, היחיד שמותר לו לפטפט הרבה זה אני פה, ואני גם כן לא אפטפט הרבה. אז הדברים האלה הם הובילו לדעתי אתכם הרבה קדימה, וככל שתעמיקו יותר את הצד הערכי במסגרת המטרות האישיות של כל אחד, אני מאמין שתגיעו יותר גבוה, יותר רחוק. יש כאלה שאומרים צדיק ורע לו, אני חושב צדיק וטוב לו. כן, הקשר, המטריצה הזאת שכרגע היא דני, אז אנחנו נשמח צילום. זה דני תמיר, הבן של זאב תמיר, עליו השלום, תכף אני אגיד עליו כמה מילים. לא על דני, על זאב. לא קיימנו מפגשים, כי לא יצא, אני נשאבתי
בתוך דלויט זה היה כמעט בלתי אפשרי, שם הפירמה לא כל כך הבינה את העניין שצריך לטפל בשורשים כדי להגביה צמרת, זה עדיין לא קיים שם. אם היה פה דן אלפרי, שכרגע הוא בפגישה עם מנכ"ל דלויט העולמי, אז אולי ירד להם האסימון ויעשו ממפגשי אלומניס ביניהם, אני לא יודע. ולכן המפגש הזה הוא ראשון אחרי עשרות שנים, חלק מהאנשים. ואותי זה מרגש, אני בטוח ראיתי שחלק גדול מכם מתרגשים בהתאם. הגענו לאותם אלה שאנחנו לא יכולים להתרגש איתם, כי הם לא איתנו. אבל בני משפחותיהם או חלקם לפחות נמצאים איתנו. אני אעבור אחד-אחד, אני אגיד כמה מילים ממה שאני זוכר. עכשיו, בגילי המתקדם, הזיכרון לא משהו, ואם מישהו ירצה לתקן או להשלים את דבריי, זה בסדר גמור. הראשון שמופיע ברשימה, אני לא יודע למה, מה, סדר מאיר סטינגר, היה רכז חוליה בפשמ"ג, הבאנו אותו לחזק את מחלקת המיסים, הוא היה עילוי, חטף מחלה קשה, תוך 3 שבועות נפטר. שמרתי קשר עם קלרה, אשתו, ועם אלדור, הבן שלו. קלרה אמרה לי שהיא לא יכולה לעמוד עדיין, אחרי 35 שנה, במעמד כזה שמזכיר אותו, ואז ויתרנו, אבל בסדר. שמו זכור, יש פה כמה כאלה שמחייכים מעומק ליבם, ונזכור אותו. כל עוד אנחנו עומדים על 2 רגליים, אולי אפילו בכיסא גלגלים, מי יודע, לזכור אותו. אהרון פורת. אהרון פורת, האבא של צביקה פורת, אהרון פורת עליו השלום. האבא של צביקה פורת עליו השלום, שהוא היה מתחרה שלנו, רואה חשבון צביקה פורת, שבא אליי יום אחד ואמר לי, אני מבקש לך קח את אבא שלי לעבודה, אם הוא לא יעבוד, הוא ימות. אמרתי, יאללה, מה הוא יודע לעשות? הוא אמר, הוא היה מנהל מיסוי פרט בקבוצת דן. הוא למד ביולוגיה באוניברסיטה העברית לפני 400 שנה, ולימים נהיה נהג דן כי זה פרנסה טובה, והתקדם להיות ראש מחלקת המיסים. הוא היה זה שמוציא ומביא במשרדי המיסים, כולם חשבו שהוא פרידמן. היו שולחים לו דש לבן שלך, אליי. ככה זה היה יוצא. אהרון פורת, צביקה נפטר, סיבות לא נעימות. אהרון נפטר, ארנה, עליה השלום, אשתו נפטרה גם כן. ולימים מצאתי את הבן של צביקה, אמיר, שהיה אמור להיות פה היום. פגשתי אותו, והוא מאוד שמח להזמנה. אמיר היה ילד ששמענו עליו וידענו ממנו, כי הוא היה ילד מאוד נסער בגיל צעיר, אוהד הפועל. היום הוא איש עסקים רציני, יש לו קונדיטוריה לדעתי המובילה בארץ שנקראת ביסקוטי, ואיתו אפילו עשיתי משהו לזכרו של אהרון. אהרון היה כל חג פורים מביא אוזן המן בגודל של 40 על 40 למשפחה. לפני שנה באתי לאמיר, אמרתי, אמיר, בוא נעשה אוזן המן לזכר אהרון. עשה אוזן המן, לא הצליחו לגמור אותה, מלא פרק, אבל הרעיון היה רעיון, והביצוע היה מעולה, וחלק מהבטן, זה גם כאוזן המן לנו. טוב, למה זה רץ? זה רץ לי? אני יכול ללכת אחורה? אוקיי. הבא, עליו השלום, אבי נהר. חלק פה לא יודעים, הוא נפטר. ג'אנה, אשתו פה. איפה היא? איפה? ג'אנה פה. ביקשתי שתבוא, הייתי איתה קצת בקשר גם עם הבן של האלמוג. חשבתי שהוא סיים לימודים וחיפש עבודה, ואני עדיין מנסה לעזור לכל מי שאני יכול, אבל הוא כבר הסתדר בעבודה בלעדיי. אז הכל בסדר, לא צריך עזרה.
אני גם כן התפלאתי, מי שסיפר לי זה היה, אני חושב, רוני אולי? נכון? מישהו, מי רוני, נכון? רוני פיינר? רוני הגיע לחלקו הערב, הוא היה פעם כפול, היום הוא בחלקו. מאחל לו שיצמח ויגדל ויגיע לממדים הראויים בעיניו. אבי, עליו השלום, יהי זכרו ברוך. דנה, תודה שבאת, זה לא פשוט, אני יודע, אבל יש לך פה משפחה, רק שתדעי לך. זאב תמיר. את זאב תמיר אני הכרתי בשנת 74. חלק מכם לא חי באותה תקופה. לא, נמי, 74. התחלתי ללמוד באוניברסיטה, מאחורי ישב דני תמיר שיצא לפני דקה, כי הוא כרגע קצת בטיפולים, והוא לא יכול להיות הרבה פה. שאל אותי אם אני רוצה לעבוד אצל אבא שלו, אמרתי לו כן, והצטרפתי למשרד שלהם, לימים גם הוא רצה שיהיה שותף, אבל נמי, שהוא המייסד של פרידמן שפירא גולדשטיין, כי הרעיון של פרידמן שפירא גולדשטיין בא מנמי, לדעתי על חוף הים. הוא אמר, חבר'ה, למה לא נקים משרד? אמרתי לו, מי? אומר, אתה, רבי ואני. אמרתי לו, בסדר. ואז היה גם אלי. איפה אלי? איפה אלי? אלי שוורץ. זה היה בדשא של בר שיר. אוקיי. בשנה הראשונה. אוקיי, אבל זה היה באזור מאוזן, נכון. אז הקמנו משרד, לא ידענו כל כך מה אנחנו עושים. יצא בסדר דווקא. זאב תמיר היה אדם שמלא הדר, עוצמה, רמה מקצועית. דרך אגב, היה מתאגרף בצעירותו. היה מגיע למשרד, התחלנו לעבוד ב7 בבוקר. היה מגיע ב7 בבוקר עם מגבת על הכתף, אחרי שחייה של איזה 200 בריכות בגורדון. כבר אז הבנתי שאני לא אהיה כמוהו, זה לא בשבילי. ולימים הוא הציע לי שיהיה שותף, אמרתי לו שאני הולך לעשות את הדברים במו ידיי ובמו רגליי. אני הגיעו אותי פה, רק דיברתי על נמי והנה הגיעה המשפחה. אייל הגיע. הקמנו את המשרד, לא הצטרפתי לשותפות איתו, ולימים בא אלינו דני ואמר, בואו, האבא כבר מבוגר, אין מי שימשיך, בואו ונעשה מיזוג, עשינו מיזוג. תמיד הוא לקח לי את הכיסא, תאמינו לי, זה לא עושה, עשינו מיזוג, ומבחינה שיווקית היה כדאי לנו להקים משרד נוסף שנקרא תמיר פרידמן. למה? כי היו קווטות למשרדים בחברות ממשלתיות. אז היה לנו פרידמן שפירא, קווטה של 2-3 חברות, ותמיר פרידמן, קווטה של 2-3 חברות, וזה מאוד הצליח לנו, ולימים גם הפירמה נטמעה בתוך פרידמן שפירא, אבל זאב תמיר במיזוג, שעשה עסקה נפלאה, קרא לנו את התחת. אנחנו קיבלנו את זה ברצון, אהבתי אותו, הבטחתי לו דבר אחד. כל חייך יהיה לך חדר כמו שלי, באיזה משרד שלא יהיה. אחרי המיזוג עם דלויט, זה עלה לי ממלחמות עקובות מדם. מה הוא מקבל חדר 3 חדרים? הוא אמר, הוא לא עושה כלום, הוא בא פעם בשבוע קיבל עד שהחליט לעזוב. מילה זה מילה, אמרתי, מי שלא דואג לשורשים, לעולם לא יגביה צמרת. ואותם זקנים הם אנשים רציניים מאוד, שמוסיפים המון לכל ארגון שהוא נמצא, ומי שיודע שהיה לי קשר, נגיד, עם משפחתו, הוריו כאלה שהיו גם הם מבוגרים, יודע שלא עשיתי את זה מתוך כפייה, אלא מתוך אהבה וכבוד לאותם אנשים מבוגרים שלמדתי מהם המון. כנ"ל גם זאב תמיר. שרה. את שרה הכרתי לפני 15-16
50 שנה. אשתו של יוסי כץ, עליו השלום, טרגדיה מהלכת של כל המשפחה. שרה הייתה כתבנית, יוסי היה בעל מוסך, לי היה מכונית סימקה, שהרב אונטרמן היה הרב הראשי, הכריז שמותר לנסוע עליה בשבת, כי זה לא אוטו. בינתיים, באשמת אשתי, עברתי למרצדס, ויש פה גברת שהיא מהמנהלים הבכירים ביותר של כל מוביל, אני יכול להגיד לכם, אוטו מצוין. אבל היה לי סימקה, כל יומיים מתקלקלת, ומרוב ביקורים שם נהיינו חברים. יוסי חלה קשה, עוד הוא חולה, ביתו טלי חלתה קשה פעמיים ונפטרה. הוא הגיע בקושי ללוויה, נפטר אחרי זה, ולא עבר זמן רב, ושרה גם כן חלתה ונפטרה. נשארה רק טופז, הבת הקטנה שלהם, תרתי משמע, היא לא שחקנית כדורסל, בגובה, מאוד רציתי שהיא תבוא, לא יצא לה. מקווה שאולי אם נעשה עוד פעם כנס כזה, אולי היא כן תבוא. טרגדיה. אבל נזכור אותם לטובה. עליה השלום. אברהם זבולון. מזל, אשתו. שחר רצתי קדימה, אתה יכול ללכת אחורה? מזל, אשתו נמצאת פה, יחד עם שמוליק בנו. בנו שמוליק עובד בבנק לאומי בחובות בעייתיים, אם מישהו יש בו חובות בעייתיים, זה הזמן להסדיר את העניין. מי שיש לו עודפי כספים יכול ללכת לעמית טבק שנמצא פה מנהל את הכסף שלי בבנקאות הפרטית בדיסקונט או אחראי שם על הכל. כדאי לכם, דרך אגב, עושים עבודה נהדרת. עמית, אני 10% בסדר. אז שחר, רץ קדימה, ואיך אנשים נפטרים יכולים לרוץ כל כך מהר. אברהם זבולון היה אדם יקר, היה האבא של המשרד. הבאנו אותו בבנק לאומי, כי הוא היה בכיר במערך הביקורת הפנימית, הקמנו אז את הנושא של IRS או ניהול סיכונים, היה בתחילתו, אנחנו הבנו את היתרון האדיר שיש בכלל ביזנס בתחום של ניהול סיכונים. אני לא יודע אם אתם זוכרים שעשיתי מהלך שבו מיוזמתי באתי לאופרה שטראוס ואמרתי לה, אני לא רוצה להיות רואה חשבון שלך, תני לי את הביקורת הפנימית. פשוט במקום 2,500 שעות בשותפות עם סומך, קיבלנו 10,000 שעות בביקורת פנים. אז בעסקים שאני מבין, זה נראה לי משהו שהוא היה שווה, וכך התגלגלנו. התחום הזה של ניהול סיכונים וביקורת פנים היום מתפתח מאוד, ומי שיודע מה קורה בפירמות הגדולות, יודע שהתחומים האלה הם תחומים מובילים וגם רווחיים מאוד. אברהם היה למעשה העוגן של הדבר הזה. לימים גם קיבלנו לידינו את הביקורת בליכוד. אני התמניתי להיות ראש המוסד לביקורת בליכוד. ואמרנו שאנחנו יכולים לשחק שם קשוח. ליכודניקים, למה לא? אז שמתי את אברהם שינהל את התיק. עד היום יש חברי כנסת שאם נזכרים בשם, הם מביאים. אמיתית. פחדנו ממנו. אפילו אף אחד אפילו לא זכר מי המבקר הפנימי, לא אברהם זבולון. אברהם נפטר לפני 15 שנה, כן? אני בקשר עם מזליקה, גם דן אלפרין, שכרגע עם מנכ"ל דלויט, אז הוא לא יכול להגיע, אבל הוא בקשר קצת איתה, הוא מביא לי דברי חוכמה ממנה. היא לימדה אותנו למשל, שהמילה חכם זה ראשי תיבות, של חצי כוס מלאה. כדאי לקנות את זה. אז תודות למזליקה על החוכמת חיים הזאת. עליו השלום אברהם. אחר כך זבי פליטר, גם בגיל צעיר, לפני 2 או משהו כזה,
4 שנים. היה שולח, אחרי פרישה, או לעת פרישה, או במסגרת הפרישה, הוא התחיל לשיר עם כל המשפחה, הקים להקה, ויש לי את הדיסקים עד היום. הוא היה שולח לי את הדיסקים, ונגיד ככה, בחלקם שירים יפים מאוד, בחלקם ביצוע מעולה, ובחלקם בסדר, אבל מה הוא לא לשכח? בסך הכל יועץ מס. מה, רצה להגיד משהו? לא, אוקיי. ופתאום נפטר לי. ככה זה, אנשים נגמרים מהר. דרך אגב, גם לי היו כמה אירועים שהייתי בדרך לעולם הבא, אבל באיזשהו מקום עצרתי בדרך, חזרתי. אז אני פה. רציתי שרותי אשתו תבוא הנה, הגענו לדרך רוני, נכון? אתה הסקת לי אותה. היא רצתה לבוא, לא יצאה, לא יודע, אולי אם נמצא חן ביניכם ונעשה עוד ערב כזה, בעוד איזה שנה, שנתיים או 30, מה שירצו פה החברות והחברים, אני אשמח לארגן עוד איזה ערב כזה ולהיפגש. מה יש? למה לא? רחל צ'רחי, לא כולם זוכרים אותה, היא הייתה כתבנית, עליה שלום, הייתה כתבנית, ישבה ליד רחל שלנו. מה עשיתי? מה? רחל הייתה כתבנית אצלנו בפרידמן שפירא, עברה איתנו לדלויט, הייתה בחרדה נוראית מהפיגועים שהיו באותם שנים, 2001, 2002, משהו כזה, אם אני זוכר נכון. פחדה לצאת מהבית. הייתה תקופה שהיקף הפיגועים פחת במידה מסוימת, ובעלה, דרך אגב, כנרת, הבת שלה לא פה, לא הגיעה. בעלה אמר לה, בואי נצא לבלות, עכשיו יותר רגוע. נלך לרוטשילד. היא אמרה, לא, רוטשילד דחו, מסוכן. בואי נלך היא אמרה, בואו נלך במקום שקט. אלנבי, ביאליק, אזור שקט, אף מחבל לא יבוא למקום שהוא לא אין. שור עינף, ברחוב ביאליק, פינת אלנבי, בית קפה קטן, 10 מטר מהם, מחבל מתאבד, במרחק 10 מטר, רסיס אחד נכנס לה במוח. התפללנו, ביקשנו, לא עזר. בדלויט גילו שמץ אנושיות, והפרס העובד המצטיין הוא על שם רחל, עליה השלום. ודרך אגב, כנרת, הבת שלה גם עבדה בדלויט לפי דעתי. תלמידה מצוין. כן. על זה נאמר ביידיש מכתוב, אין מה לעשות. אלה שאני זוכר, יכול להיות שהיו אחרים שהיו ונפטרו ואנחנו לא יודעים, אני אשמח לקבל מידע, אולי לפעם הבאה אני יותר מדויקים. אני חושב שזה יהיה ראוי שגם לכבודם נעמוד דקה. בבקשה. תודה רבה. יהי זכרם ברוך, תהי נשמתם צרורה בצרור החיים, ולגבי רחל, השם ייקום דמה.
אנחנו נרצה לקיים את הקשר, נפיץ את המידעים האלה, תעדכנו, תהיו קצת יותר פעילים בעניין הזה, אם אתם רוצים לעזור לנו. זה כבר לא משרד, זה סתם חברים, זה סתם חבורה, אז בואו נקיים את זה בכיף. ואני מניח שזה יהיה טוב לכולם, גם עזרה הדדית, אם מישהו צריך ממני, אני פה. לא היה קל לי לארגן את זה. יש פה את אביה, סטנדרה, לנה שלא הגיעה כנראה בגלל דלויט, אני לא יודע. לא, היא בחתונה. מה היא? היא בחתונה. אוקיי. נירית. איפה נירית? הגיעה, יופי. ורמי, שהוא, איפה רמי? וורדה, דרך אגב ורדה ולנה ונירית ואביה, יש להם קבוצת וואטסאפ פנימית שלהם שנקראת בנות פרידמן. ומדי פעם גם מזמינות אותי איתם לכוס קפה. אבל את עיקר העבודה עשתה מי שהייתה פעם מזכירתו של יגאל ברייטמן, ולימים שהיא סיימה את תפקידה בדלויט, היא עברה לעבוד איתי, וזאת מרים, שיושבת שם בפינה ומחלקת שמות כדי שנדע איך קוראים לנו. מספרים על יושב ראש של בנק גדול, שבגיל 90 הגיע לבית גיל זהב, והיה לו קשה באגו שהוא בן אדם כל כך רציני ונחשב, ועכשיו הוא אחד מכולם שם. ומישהי שם בדלפק דיברה אליו קצת לא יפה, אז אמר לה, את יודעת מי אני? אמר לו, תשמע, לך לאחות, תתחפש בפייל ותגיד לך מי אתה. אז מי שלא זוכר איך קוראים לו, אז הוא יכול להסתכל על החזה ולראות. עכשיו, כל הרעיון של הערב הזה זה שנקיים בינינו שיחות בהוריזונטל, לא ממני אליכם, אלא ביניכם. וזה היה בפתיח. אני רוצה להמשיך לקיים את השיחות בינינו, אבל אני רוצה להגיד לכם כמה דברים, כי כשאני אסתובב בין השולחנות, תשאלו אותי על הילדים שלי. אז אם לכל אחד אני אסביר מה עם הילדים שלי, זה ייגמר מחר בבוקר. אז 2 מילים על כל ילד. אחד זה שחר, זה הבן הבכור שלי, הנה הוא פה, מאחורי המסכים. הוא המון דברים, אבל בעיקר כרגע הוא מטפל ומאמן רגשי. הקליניקה שלו אצלנו בבית, וזה עוזר לי מאוד, כי טוב לי שיש לי, מבין כל הילדים שעזבו את הבית, יש לי מישהו שהוא 2 או 3 בשבוע בבית. יתר הזמן הוא בקליניקה בבית שלו בצור יצחק, מי שירצה להבין ממנו מה הוא עושה. אני פחות מבין בדברים האלה, לצערי, אני רוצה לדעת, אבל פחות בעניינים, הוא מוזמן לשאול. הילה, הבאה אחריו, היא דולה, רגע שחר, נשוי לאושר. אושר, היא גם מטפלת, איך זה נקרא שחר? באומנות. באומנות. גם היא עשתה תואר שני וטיפול, כולם מטפלים אצלי. אבא עשיר, אפשר להתעסק במקצועות האלה, הכל בסדר. והילה היא דולה, גם היא לשחר 2 בנים, פראים, אבל זה כיף. דרך אגב, תחילת המלחמה, ביקשתי שיבואו אלינו, כי הם פחות ממוגנים שם בצור יצחק, והיה לי כיף להיות עם הנכדים תקופה ארוכה בבית, זה כיף, באמת כיף. הילה 3 בנים, יותר אגרסיביים מהבנים של שחר. היא עצמה דולה, קצת הפחיתה את הפעילות שלה אולי לידה או בשבוע, משהו כזה. בעלה הוא מפקח במגדל, עושה יפה מאוד, בחברת הביטוח מגדל. אחרי מנופר, גם היא מטפלת,
עובדת סוציאלית. בעלה הוא פיזיקאי, דוקטור לפיזיקה, הם נמצאים במינסוטה. הוא שם באוניברסיטת מיניאפוליס, גם הוא עושה יפה. אני אומר לצערי, למרות שאני שמח בליבי לטובתם, הם נסעו לי 3 שנים, כבר עברו 2.5, אבל לפני חודשיים, 3 קנו בית. זאת אומרת שהם לא יחזרו אחרי 3 שנים. אמביוולנטי מבחינתי, מבין כל הנכדים שיש לי, שהיה לי עד לפני 3 חודשים, 2 בנות אצל נופר, אין ורוד בארץ, היה רק כחול ירוק ושחר והילה, 5 בנים ביחד, משם 2 בנות, עכשיו נולדה ליובל יהודית, הבת שלי, הצעירה, עוד בת, אז יש לנו כבר בת. נופר זה סיפור מעניין סביבה גם כן. יש פה 2 דברים על השולחנות שהם כתוצאה ממנה. אחד, יש את הספר הראשון של הדר סברסקי, שהוא חבר, והוא מופרע קשב ברמה שלי פלוס, והקשר שלי איתו הוא דרך איריס שני, שהיא המנכ"לית של עמותת קווים ומחשבות, שעוסקת בתחום של הפרעות הקשב בארץ, ויצא שהבן שלה, ליאור שני, התחתן עם נופר ללא קשר אליי. אז אנחנו מחוברים לכל זה. הדר כתב ספר למי שיש לו קרוב משפחה, שהוא נהנה מההפרעה הזאת, לי זה הפריה, שווה לו לקחת את הספרון הזה, מתנה ממני, ולתת לו. יש לנו קבוצה, חמזה, ברוך השם, ברוך הבא. חמזה קדמני, ברוך הבא. אנחנו הקמנו קבוצה של אנשי עסקים שהם כרגע מובילים, אבל הם נהנים מההפרעה או ההפריה הזאת. בראשה עומד שאול קוברינסקי, שהיה יושב ראש דיסקונט. איש התקשורת שמוביל זה אבי בניהו, כולם מופרעים ברמה שלי פלוס, ואנחנו מנסים לעזור בתחום הזה של הפרעות קשב במדינה. מסתבר שממוצע תאונות הדרכים של אנשים עם הפרעות קשב הוא פי 4 מהממוצע הארצי. עשינו מהלך של ללמד מורי נהיגה, להנחות ולהסביר וללמד אנשים עם הפרעות קשב ועוד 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 ועוד. הואיל וכשהדר סברסקי הוציא את הספר הזה, רציתי לעזור לו, אז קניתי 50 או 100 ספרים, ואני מחלק אותם למי שרוצה ומי שצריך. אז מי שרוצה וצריך, לא טובה לי, אלא למי שצריך, לא להתבייש לקחת. הספר השני זה יומן שנופר יזמה לפני 2 יומן ליולדת. אם מישהו יעלל בו יראה, הוא טוב ליולדת בשנה הראשונה. יולדת שהיא בשנה הראשונה, מיום הלידה הראשון או קצת לפני, היא מאוד מבולבלת. היומן הזה הוא יומן מעקב יומי שעתי, אחרי כל ההתפתחויות של התינוק. בסוף השנה פותחים את היומן ורואים היסטוריה של שנה שלמה, שבפנים יש כל מיני דברים שהם אנקדוטות מעניינות. בו למשל, עמדתי על 4, יצאנו לדייט, יצאנו לכוס קפה, וכו' וכו' וכו'. דרך אגב, אני מועיל והיא גרה בארצות הברית, אני מטפל בזה, אין לי ברירה. במחלקות משאבי אנוש מובילות הודיעו לי שאחרי שנת מחקר הם גילו שמי שמשתמש, שנה ראשונה שמשתמש ביומן הזה, אחוז ההיעדרות מהעבודה ירד לחצי, כי זה מכין אותם לכל צעד וצעד. אז מי שיש לו קרובה, יולדת שנה ראשונה וכו', או שמישהו רוצה להביא למשאבי אנוש שלו, עדיף קודם כל שמי שצריך למשפחה, יש על השולחן, ואם חסר תגידו לי,
אני בנגלה האחרונה עשיתי חברת חשמל איזה כמה מאות, ונשארו להיות בבית עוד כמה, אז אני אתן לכל אחד בשמחה. דרך אגב, מי שעובר, עושה לי בעניין הזה, זה גם מרים. אני אומר לו תודה גם על הדבר הזה. עכשיו, אני רציתי לדבר 5 דקות, לקח לי 7, 8. מי שעוד רוצה להגיד 2 מילים, בבקשה. זה מצולם דרך אגב, אז נא לא לקנב. ואם לא, אז תודה רבה, זה לא נגמר, ורק התחלנו, כי כל מה שרציתי בערב הזה, זה עבודה לרוחב. וגם אני רוצה את ההזדמנות קצת לדבר איתכם, אז אל תברחו, אלא תאפשרו לכל אחד טיפה. ואם תרצו בעתיד לארגן ערב כזה נוסף, ורדה, זה עלייך. זה עליי, אני יכולה לומר שתי מילים גם? כן, בואי, בבקשה, תודה רבה לכולם, וורדה, קדימה. מה? אתה רוצה לבוא? בוא, אנשים אוהבים אותה. בוא את זה שם. אוי, ורדה, תראה. אור הזמן, יש עליי. יש אור. דרך אגב, ערב כזה יכול להימשך גם עד הבוקר, מי שאולי פעם, על עוד כוס יין, זה ארוך, והמון חוויות טובות ומשותפות, באהבה. ורדה? את פה? מוטי? כן, מוטי זה השם של בעלה, ואני הכרתי את ורדה דרך בעלה, היינו יחד בצבא. נכון? כן, עכשיו אני אספר על זה. לא ידעתי אם תינתן לי ההזדמנות לומר כמה מילים, היססתי והעזתי. מוטי, איש יקר שאתה. היו לי איתך כמה מחזורי היכרות. מאז שירתת עם מוטי בעלי באותה יחידה, וכולנו זוגות צעירים מנסים לבנות את חיינו, נפגשנו במשך השנים באירועים משפחתיים של בני מצווה וחתונות ילדינו. בתוך זה התקבלתי לעבודה בפרידמן שפירא במאזה, ואחרי כן היית זמן מסוים אפילו הבוס הישיר שלי בדלויט. למדתי להכיר אותך כאדם, כמנהל, כאיש חברה, והרשה לי לומר גם כחבר. מלבד מוטי שמעתי עליך שמות חיבה וכינויים שונים, אבל הכינוי מנץ' הכי מדויק לך, בן אדם במלוא מובן המילה. בתוך כל עיסוקיך כל השנים והעומסים בין בית לעבודה, אתה מעולם לא ויתרת על פעילות התנדבותית ועזרה לכל מי שפנה אליך. אם למען אנשים ואו ילדים חולים, אם לקבץ סביבך מכרים מכל חוגי היכרותך ולגייס אותם לתרום ממרצם, מקשרים ומכספם. זה היה כמעט כל עולמך. הלב שלך ענק ורחב ומלא טוב. הידיים שלך תמיד מושטות להגשת עזרה. בעלי ואנוכי לא נשכח עד יומנו האחרון כיצד נרתמת לעזרתנו באופן אישי באחת מתקופותינו הקשות. נוקיר זאת עד סוף ימינו. ובמשרד למדתי להיווכח איך ביד רמה, בהתמדה ובעקביות, אתה מתגעגע אחת לתקופה לביחד שלך עם חברים, מכרים, וכאיש של אנשים, אתה מכנס סביבך את חבריך מכל החוגים, אם לשיחות חולין ואם למען מטרה אנושית חשובה. וכאיש של אנשים, הבאת בפנינו, בנות פרידמן, עוד לפני שנים ארוכות, את רצונך העז להפגיש את כל ותיקי פשגז תחת קורת גג אחת. כל כך מתאים לך ליזום זאת, כל כך מתאים לך פושר שכמוך לעלות זאת מדי שנה שנתיים. כהרגלך לא שקטת ולא נחת, והנה אנחנו כאן. ושוב, התודה לך מעומק ליבי. ברוך תהיה מוטי יקר, זכה למצוות, לבריאות
ולרוב נחת עם אורלי העזר שכנגדך ועם כל המשפחה המורחבת. איש יקר אתה. ממש מרגש. אני רק אגיד לכם שאת מוטי, פעם היינו גיבורים. מוטי היה קצין הנדסה, היום זה אוגדה מוכרת של אוגדה 98. אני הייתי הסגן שלו, לא היינו טנקיסטים, אבל היינו בסדר. וזה כמעט כמו קשר דם, הדבר הזה, של להיות ביחד בצבא, ביחידות כאלה. כן. מישהו רוצה להגיד עוד משהו? לא. מאחורי הגב גם מותר. אז אנחנו נמשיך ונשתה, ואולי עוד נשנש משהו, אני לא יודע, וקצת נדבר בינינו ונמלא את כל הפרטים למיניהם לרוחב, ואולי נארגן איזה משהו, בעוד איזה... מה, אתה רוצה שנעשה את זה בשכונה? 27. ראובן קידר הוא שכן שלי. אז כן, נארגן את זה, ונראה איך נארגן את זה, בסדר. לא, אנחנו גרים כבר בתל אביב. אז אתם, הכיף שלי זה לראות אתכם ביניכם לבין עצמכם. בינתיים, מה? יש גם אוכל? לא ידעתי. תגידו, מירי המכינה אוכל, תאכלו. תודה, תיאבון.